I'll be back. No, I am back. שלום לכם ילדים גדולים וקטנים בכל הגילים, איתכם שוב יגאל מיגאל סמטויז. אנחנו ממשיכים בטרמינטור. אני משתדל לעשות אחד לשבוע כי יש לי הרבה דמויות מכל הזמנים של הטרמינטור, של השוורצניגר, וזוהי בעצם דמות שהיא דמות אספנים יותר מבדרך כלל. זה נקע, כל הדמויות שלנו זה אספנים, אבל זה בין ספיישל אדישן כזה, אולטימט אדישן הם קוראים לזה, שזה באריזה כזאת שנפתחת עם תמונות של הדמות בפוזות שהשחקן שוורצניגר אמור היה בסרט, וזה נחמד, זה עדיין מהסרט הראשון. לפני זה ראינו את הפרסט אפירנס שלו, איך הוא נראה, ועכשיו זה ההמשך של הסרט, ככה הוא נראה כשהוא פרץ לתחנת המשטרה. ממש יפה, ואנחנו רואים פה את הדמות בפוזות שונות. טוב, בואו נוציא אותו מהאריזה ונמשיך בסיכום. ככה נראה גוברנטור, טרמינטור מחוץ לאריזה, ווואו, נקע, עושים עבודה נהדרת עם הדמויות האלה, ובהחלט הוא דומה לעצמו, צעיר שוורצניגר בדמות הטרמינטור, וכך הוא בעצם נראה כשהוא אמר את המשפט הכי מפורסם שלו, I'll be back. כשהוא נכנס לתחנת המשטרה, בדק איפה שרה קונור, אמר I'll be back, ונכנס עם המכונית בתחנה ופשוט דרג שם את כולם. בואו נסתכל מקרוב, קודם כל מבחינת דמיון הפנים, יא, זה מה שאני אוהב לראות, טרמינטור, שוורצניגר, נראה כמו שצריך, עם המשקפיים האלה. וואי, כמה 80's הסרט הזה היה, שזה פשוט טוב, הוא נראה דומה לעצמו, הפיסול והצביעה פשוט נהדרים. מיל האור הזה של הבייקרים נראה פשוט מצוין עליו, אהבתי את הדבר הזה שזה לא שוכב עד הסוף, זה קצת מורם וזה קצת גומי, שזה גם מאוד מאוד יפה. המעיל עם צביעות נהדרות, עם כל מיני בליטות פה, הנה החגורה שלו, עם הכסוף, שזה מצוין, יש פה חורים של פגיעות, ירו עליו, יש פה חתיכת בשר חסרה, שזה נחמד, גם בגב אנחנו רואים כל מיני פגיעות ודם, צביעות מאוד עדינות של הדברים הכסופים פה, זה נחמד. הוא בעצם עם אצבעות הדק, הוא מיועד להחזיק שני נשקים, והידיים האלה שלמות, ולזה אני תכף אתייחס. עכשיו יש עליו את המכנס בצבע הקי, גם מפוסל מאוד מאוד יפה עם קמטים, ופיסולים למיניהם כמו שזה אמור להיות. אני חושב שהוא טיפה יותר רחב ברגליים, אבל יכול להיות שזו טעות שלי. המגפיים גם בקפי בייקרים שנראים פשוט נהדר, עם כל הקליפסים הכסופים האלה, פשוט טוב. מבחינת כל התנועה הוא קצת מוגבל בטח כי זה נקע, הראש יכול ללכת לצדדים, עולה, יורד, ישנו פיבוט, זה היה נחמד. היד יוצאת החוצה, 360 מעלות, המעיל קצת מפריע, גם הזווית המשולש של הגב של שוורצניגר מפריע טיפה. אין סיבוב בזרוע, אבל יש קיפול וסיבוב במרפק, ופר קפה יד מסתובבת עולה ויורדת למעלה ולמטה. אין פיבוט בחזה, אבל ישנו ציר אגן, הרגליים הולכות לצדדים עד כדי כך, הולכות קדימה אחורה, מאוד יפה. ישנו סיבוב של כל הרגל, לא בדיוק של הירך, קיפול אחד ודי חלש. בברך הקרסול עולה, יורד פיבוט לצדדים וישנם חורים ליתדות, טוב מאוד. בגלל שזאת גרסת האולטימט הוא מקבל לא מעט אביזרים. קודם כל שני ראשים אלטרנטיביים עם שתי רמות של פגיעות. אז אנחנו ידענו שהוא הוציא לעצמו עין והיה לנו את זה, אז בעצם זה מה שאמור להיות מתחת למשקפיים האלה, אוקיי? הוא בלי עין ופיסול וצביעה יפהפיים, ואחרי קצת יותר פגיעות, אחרי שהעיפו לו את המשקפיים, ככה אמור להיראות עם כל הסריטות, הפגיעות של הכדורים, הרבה יותר כסף. פשוט מדהים איך הם צבעו ועשו את זה בכזה קטן. ידיים אלטרנטיביות, כרגע יש עליו כפפות וידיים שלמות כמו שאמרתי, אבל אפשר להחליף לו את זה לכפפות הקרועות האלה עם הדם, שזה מה שאני כנראה הולך לעשות לפחות לאחת הידיים, זה נראה לי מצוין. ומבחינת נשקים הוא מקבל שוטגן, הוא מקבל, וואי איזה רובה זה אני פשוט לא יודע, אבל הוא כן השתמש בו, ויש לו גם אקדח כזה של שוטרים, אותו אני קצת פחות זוכר את האמת. בוא ניתן לו את הכל כמו שנראה לי שאני הולך להציג אותו ונמשיך. להלן הטרמינטור עם הנשקים ביד, החלפתי לו גם את היד הזאת שתהיה קצת יותר מדממת, זה פשוט נראה מדהים חבר'ה, אין מילים, אני פשוט דלוק על הדמות הזאת, היא פשוט נראית פגז, פשוט פגז, I'll be back. וזהו, חבל רק שאין איפה לשים את האקדח עם איזה הולסטר זה הנחמד. הראשים אלטרנטיביים והכל טוב ויפה, באמת תודה שהביאו לנו אותם, אבל החלטתי להשתמש בראש הזה. ולמה? כי יש לי כמה גרסות של טרמינטור ויש לי גרסות פגועות שלו, אז אני חושב שזאת גרסה מאוד מאוד איקונית שלו. זה סוג הדמויות האלה שאני שומר את האריזה, כי זה אולטימט, לך תדע מה זה יהיה שווה פעם. הוא נראה מצוין, נקע, עשו עבודה מצוינת על הזמות הזאת, הן מבחינת הצביעה, הפיסול והאביזרים.
הגובה של הדמות הזאת, בואו נראה, טרמינטר, זה אמור להיות באזור השבע וקצת אינץ'. גובהו הוא כמעט שבע אינץ'. מצוין. ככה הוא נראה ליד איירונמן מרק 43, מדידה שלי. טוב, הוא הרבה יותר גבוה. מי לוקח? מי לוקח? או, בואו נשאל אתכם, איירונמן נגד טרמינטר. מי יותר חזק? בבקשה, את התגובות והנימוקים שלכם בפרטים של הסרטון. כל הדמויות האלה, האולטימט של נקן, לא ממש יקרות, באזור $25, בהחלט שווה את הכסף. קניתי את זה בביג בד טויסטור. חבר'ה, מה אתם חושבים על הדמות? אני חושב שהיא פשוט מדהימה. אם נהנתם מהסקירה שלי, בבקשה שימו לייק, תירשמו לערוץ אם אתם עדיין לא רשומים. כאן אתכם יגאל מיגאל סמק טויסטור, תודה שהייתם בדיוק, ונפגש בסיקור הבא. I'll be back.